היי חבר'ה, אחת התלמידות שלחה לי פריט שהיא הכינה ויש איתו בעיה, הוא לא שטוח מלמטה ודק במקומות מסוימים, כפי שאתם רואים. אז רציתי להסביר לכם מה עושים במקרה כזה. קודם כל יצרתי ריבוע, קובייה, בקו האפס כדי לחתוך איתו, אבל כפי שאתם רואים זה לא עובד טוב, הסנפיר של הסוסון ים ייחתך לחלוטין. לכן הרמתי את הסוסון כדי שהסנפיר לא ייחתך, אבל אז מה שקורה זה שהזנב והאף הם בעצם באוויר, כלומר אין להם חלק שטוח אחורי עמוק מספיק. ובכל זאת בואו נעשה חיתוך עם בוליאן דיפרנס כדי להתחיל לעבוד על הפריט. עכשיו אתם יכולים לראות חלק גדול שטוח אבל לא הכל, והאף עדיין צר מדי וגם הזנב. אם נשכפל את הפריט לצד השני כדי לעשות אותו דו צדדי, ממש רואים הפרש באזור האף והזנב, והפריט, גם אם נחבר אותו, הוא לא יצא טוב בהדפסה, כי יש חלל בין שני החלקים. אז אנחנו רוצים למלא את זה באיזושהי דרך. קודם כל אני בודקת שהפריט הוא closed solid ואין איתו בעיה. דבר הבא שאני אעשה, אני ארצה בעצם לקחת את הקונטור של הפריט, להעתיק אותו בעזרת duplicate edge ולעשות ממנו נפח ישר בעזרת האקסטרוד. נחביא את הסוסון ים שהוא בחלקים, ניקח את השלם ונעבוד איתו. אני הולכת להפעיל את הduplicate edge ובצורה מאוד קפדנית לשכפל את כל הקווים שמייצרים את הקונטור של הסוסון ים. אם קשה, מתקרבים ומסתכלים מקרוב כדי שהשכפול יצליח. תשימו לב, בדופליקייט אדג' אין חובה שכל החלקים יהיו אחד אחרי השני, אז הפונקציה תעבוד גם אם תיקחו חלק, אבל אתם רוצים את הקו שלם, לכן חשוב להתקרב, אם אתם רואים מרווחים כמו כאן, להתקרב ולבחור את כל חתיכות הקו חלק אחר חלק, כדי שיצא לנו בסופו של דבר קו סגור. אם ריינו מציע לכם לבחור קו, תתקרבו כדי לראות יותר טוב מה אתם לוקחים. כרגע לקחתי את כל הקווים, לחצתי על Enter ומיד אני עושה להם Join, וריינו מודיע לי שקיבלנו Closed Curve, קו סגור, אבל אם תסתכלו עליו בפרונט תראו שהוא לא שטוח. אז אני הולכת לטופ, ששם הציור של הסוסון ים, ועושה מיד Project to Seaplane, Delete Yes. ואז בעצם אני מקבלת את הקו הזה פלנרי, ואני יכולה לעשות לו אקסטרוד בצורה הכי קלה ויעילה. ואני עושה אקסטרוד של כ-0.4 מילימטר לשני הצדדים, כלומר האקסטרוד עצמו הוא 0.8. זאת אומרת הוא יהיה טוב מספיק בשביל כל החלקים. אני מסתכלת לראות ואף עדיין באוויר, אז אני יכולה להוריד את הסוסון ים קצת כדי לתקן את זה, וגם הזנב קצת באוויר, זה לא עובד טוב עדיין, אז אני מורידה את הסוסון ים קצת כדי שיהיה לי צורה שמשתלבת טוב, ואנחנו חוזרים לבעיה עם הסנפיר. הסנפיר פשוט נמוך מדי. אז כאן אני יכולה לקחת, כן, אני לוקחת כדי לצבוע אותם באותו צבע ולראות איך זה נראה, ועדיין זה נראה טוב, לא נראה טוב, הסנפיר נראה שטוח. אז אנחנו נחזור קצת לסוסון ים שיש לנו שהוא מפורק לחלקים, ניקח משם העתק של הסנפיר ונחזיר אותו. אם אין לנו את האופציה הזאת, אפשר להשאיר את הסנפיר גם שטוח. לא הכרח המציאות שיהיה לו איזשהו נפח מיוחד, אבל אם כבר טרחנו ועשינו, משכפלים את הסנפיר, מסובבים אותו למיקום, מקטינים קצת כי הסוסון ככל הנראה עבר הקטנה, כשהוא כבר היה שלם. מקטינים, מסדרים אותו לפי הצורה. עכשיו, מן הסתם היו הפרשים קטנטנים בצורה, אבל הם כל כך קטנים שלא תראו אותם ביציקה. אוקיי, אז יש לנו את הסנפיר ועכשיו אנחנו נעלה אותו כדי שיהיה כולו מעל הנפח שיצרנו, ואפשר לקחת אותו ואת הסוסון ולעשות להם בוליאן יוניון.
נפלו לי פה חתיכות מוזרות, אני לא יודעת למה זה שייך. אז אני אמחק אותם, לא צריך אותם, הם לא בצורה המקורית. ועכשיו נעשה את הבוליאן יוניון. עכשיו, אם הייתי רוצה תליון או עגיל עם משטח שטוח בחלק האחורי, הייתי פשוט לוקחת את כל המבנה הזה ועושה לו בוליאן יוניון, האחד עם השני, אבל למיטב הבנתי התלמידה רצתה את הסוסון דו צדדי, אז אני לוקחת את המבנה הזה והופכת אותו בעזרת המירור לצד השני. עכשיו, בגלל שהחלק הנוסף מוסיף קצת עובי, אז אני יכולה טיפה לצמצם את המבנה שבניתי באמצע, שלא יהיה כל כך עבה, אפשר קצת להוריד את החלק הזה כלפי מטה, ואז לקחת את החלק המרכזי. תשימו לב, בגלל ה-record history, כשהורדתי את החלק העליון, אז התחתון עלה כלפיו בהתאם, כי הם מירור אחד של השני. עכשיו הקטנתי את החתיכה המרכזית, ואני לוקחת את שלושתם ומנסה לעשות בוליאן יוניון. ולמה שיצליח? מן הסתם זה לא יצליח לנו מהפעם הראשונה, מכיוון שיש לנו מבנה שהוא העתק של הקונטור של המבנה העליון, ולכן יש לו משטחים שממש נושקים למבנה העליון. אני מחכה ומחכה ובוליאן יוניון לא מצליח, אז אני מנתקת אותו ואני מנסה רק את הסוסון ים העליון עם המבנה שבניתי עם התוספת, וגם זה לא מצליח, ואז פשוט אני מחכה עד שריינו יתריע לי שזה לא מצליח לו, בוליאן יוניון פיילד, ואז אני אתחיל לתקן את המצב. ואיך מתקנים מצב כזה? אתם בטח כבר זוכרים שצריך לקחת את המבנה ולהתחיל להזיז אותו, בעצם להתחיל לתת לו זוזה של מאית מילימטר, 0.01 מילימטר, לעומת הצורה שנוצרה מהקו שלו. והפעם בוליאן יוניון מצליח, אז את החלק התחתון אני יכולה למחוק, ואז אני לוקחת את המבנה הזה, עושה לו שוב פעם מירור יחד עם החלק המרכזי, מנסה שוב פעם בוליאן יוניון, והפעם שוב פעם בוליאן יוניון לא מצליח, כי מן הסתם יש לנו שני מבנים שיש להם בדיוק את אותו קונטור, וראינו לא אוהב מקרים כאלו. אז אנחנו נמשיך להזיז את החלקים עד שהבוליאן יוניון יצליח. חשוב מאוד לשים לב, לפעמים הבוליאן יוניון מצליח. פה זה לא קרה לי, אבל התלמידה דיווחה שזה קרה לה. אז מה שקרה שם בעצם, בוליאן יוניון הצליח, אבל הפריט נקרא closed non-manifold. עכשיו, אם אתם רואים את המילה non-manifold באיזשהו מצב בהכנה שלכם, תדעו שהפריט הוא לא פריט סגור. הוא נקרא closed non-manifold, אבל הוא לא אמיתי, וריינו אפילו לא ייתן לכם לעשות לו export to STL. הוא יתריע לכם שהפריטים שאתם מנסים לייצא לא תקינים. אז מה זה אומר? זה אומר שהפריט איפשהו חוצה את עצמו, או שיש לו משטח, או שיש לו איזשהו קו שהוא פתוח ולא סגור. אז אם אתם רואים non-manifold, אחרי boolean union, boolean difference, או כל מיני תנועות אחרות כמו תנועות בוליאניות אחרות, או join של משטחים, תעשו מיד צעד אחד אחורה, או כמה צעדים אחורה שצריך כדי לבטל את ה-non-manifold, ותתחילו לייצר את הנפח מחדש, כי יש לכם בעיה. עכשיו, לרוב non-manifold קורה כשעושים boolean union, וריינו עושה מאמץ כדי להצליח. הוא כאילו מצליח, אבל יש איזשהו חלל פנימי בין חלקים, ואז הפריט לא טוב להדפסה. אז תיזהרו מהמפלצת הזאת, והדרך הטובה ביותר לטפל בה זה לעשות Ctrl Z כמה צעדים אחורה, עד שאתם רואים שהפריטים שלכם היו פריטים סגורים. כפי שאתם רואים, אני עדיין מנסה, אני כל פעם מזיזה את הפריט התחתון לעומת העליון ב-0.01 מילימטר לגובה ולרוחב, עד שהבוליאן יוניון מצליח. כלומר, הזזתי אותו בשלושת הכיוונים, וכל פעם ניסיתי לעשות בוליאן יוניון.
עד שהבוליאן יוניון בסופו של דבר מצליח. ריינו כותב לכם את ה-Creating Meshes Press Escape to Cancel. אל תלחצו על Escape. אתם רוצים את הצורה סגורה, והנה עכשיו היא סגורה שלמה, ואפשר לבדוק את זה בעזרת הפקודה של הווליום. אנחנו רוצים לדעת כמה הפריט ישקול, ואנחנו מדברים על 0.8, על 1.8 גרם כסף.